יוון יום חמישי. אימוש, לאן הגענו? המוזיאון הארכיאולוגי של אורקוליום בקרטים, כמובן, יוון. הגענו. Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way, to win it life, I never miss that fact, taking big swings, put your hand to the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light, how's it supposed to feel? סיימנו את המוזיאון, שאגב הוא היה ענק. היו שם בעיקר הרבה שרידים של ההיסטוריה היוונית, ובאיזשהו שלב זה הרגיש לי שזה כבר חוזר על עצמו, ומציתי כזה. כן. הגענו למסקנה שהיוונית נשמעת מאוד כמו ספרדית. ממש. והרבה פעמים אנחנו כזה, הם מדברים ספרדית או יוונית? אפילו קצת איטלקית זה נשמע. כן. נוסעים על היעד הבא, ועכשיו אני רוצה לטעום לייס, שזה צ'יפס, בטעם פיצה האט. ככה זה נראה, קצת כתום, ו... זה לא בטעם פיצה, זה בטעם קטשופ. אבל זה ממש טעים, אני אהבתי. מ-1 עד 10 מדרגת 9. עכשיו הגענו לארמון קנוסוס, שזה גם חלק מההיסטוריה היוונית. והמקום הזה גם גדול. כאילו זה כבר לא ארמון, כמו שאתם רואים. זה מה שנשאר ממנו. I won't stop till I hear him say. יש כאן איזה ילד שלקח אבן וזה ליטרלי אתר היסטורי. אז המדריכה אומרת לו, אל תיקח את האבן, כאילו, תשים אותה איפה שהיא נמצאת. אתה עושה לה, I don't speak English. כן, כאילו, איך אתה לא מדבר באנגלית אם אתה מדבר באנגלית? וואי, איזה חוזפה. תשמעי, יכול להיות שזה הדבר היחיד שהוא יודע להגיד באנגלית, אבל נראה לי שהוא הבין אותה. סך הכל נחמד. אסור לשיר פה. עכשיו נזכרתי שגם בכניסה רשום שאסור להכניס גיטרה, אז כאילו הם מפחדים שאנשים יעשו פה מוזיקה. טוב, זה די הגיוני, כי זה סוג של מוזיאון שהוא נמצא בחוץ, וכאילו אנשים מדברים בכל רע וזה עניינים. אבל כאילו, אתר מקסים, פשוט לא עכשיו נפלתי מהכיסא. יש כאן טווס, אומייגאד! איך בא לי שהוא יפתח את הכנפיים שלו? קדימה, תשוויץ לי! וואי, אימאלה, הוא סובב את הראש עד הסוף, אני בהלם. איך הוא עושה את זה? What the beep? אנשים מתלהבים ממנו, כולם מצלמים אותו. אז אנחנו עדיין באיריקליום, שזאת אגב עיר הבירה של קרטים. ועכשיו הגענו לעוד יעד מאוד פופולרי ויפה. הוא נמצא במקום שקצת מזכיר לי את נחלת בנימין בתל אביב. אנשים באים בשביל המזרקה המהממת הזאת. קוראים למזרקה הזאת מורציני, אני מקווה שאני אומרת את זה נכון. מכאן ועד לספר לכם את כל ההיסטוריה, זה כבר תעשו גוגל. אני מרגישה שכל הוולוגים שלי ביוון זה רק היסטוריה. בתקופה שהוונציאנים שלטו באי. אוקיי, זה נבנה, טוב, אני לא באמת אזכור. מסביב יש בתי קפה, אנשים יושבים, אוכלים. בן אדם רגיל מצלם תמונות שהוא פשוט מחייך. ענבל עושה שפגאט. וואי, את מטורפת, ענבל. כולנו עושות לה פפראצי. The next day. יוון, יום שישי! קרטים, אנחנו באים באותה... אבל אמא, זה של יוון. של יוון, אבל אנחנו בקרטים. לקרטים יש את היופי שלה, את האפיונים שלה. בסדר, אבל זה שייך ליוון. זה אי ירוק בים. טוב, קרטים יום שישי. קלימרה לכולם. את יודעת מה זה קלימרה? בוקר טוב. יפה, ביוונית כמובן. אז אנחנו הגענו ליעד הבא שלנו, שזה הגנים הבוטניים, שמה שמיוחד כאן זה שיש כאן המון צמחייה ופרחים ופירות, וזה פשוט סופר יפה, ככה לצלם תמונות וסתם להסתכל. ולראות פירות שבחיים לא ידעתי שהם קיימים. כאילו יש פה דברים שלא ידעתי שזה קיים, ואני מכירה דברים. פרי האלם.
פרי האלים, אוקיי. לעץ הזה קוראים עץ הכסף. אוקיי, אתה יכול להביא לי כסף? לא הבנתי. אז רגע, כאילו כסף כן גודל על העצים? מישהי מעזה לעלות על הסולם הזה, זה כאילו סכנת נפשות. אז זה מסלול כזה של שעתיים, די ארוך, אבל לא משעמם כאן לשנייה. אתם מתחילים מלמעלה, ואז אתם יורדים לאט לאט, ככה כמו במבוך עושים. מה שמיוחד זה שליטרלי כל איזה שני צעדים, אז יש לכם שלטים כאלה, ואז יש לכם איזשהו צמח מיוחד, שרוב הצמחים כאן לא נתקלתי בהם. או, זה נגיד אני מכירה, קקטוס. זה טובס בייבי. There was once a day that I would pray for you I'd go and misbehave just so you'd notice too Sneaking looks up and down from across the room And damn, what a hell of a view I feel good, you look great I like you, I can't wait Our first time, our first date You're so fine, I'm so late You sip wine, I drink straight Don't waste time, to my place I feel my heart erase So catch me if I וואו, הגענו לאגם, איזה יפה זה! זאת בובה. זה לא? אומייגה, זה אמיתי? יש כאן מלא ברווזים, חמודים! איך אני אוהבת ברווזים! וואו, איזה מיוחד הוא! מה הם עושים? אוכלים לעצמם את הנוצות? הם שתים! וואו, יש כאן מלא סוגים של ברווזים. שנדבר על כמה דבורים יש כאן, אימאלה. אימאלה, נראה לי אחד הכל הזה, אה! אני חושבת שמצאתי את גן עדן. בגן עדן אני שוחה עם ברווזים. איזו חיה, כשאתם רואים אותה, אתם ישר מתלהבים. אני נגיד, כשאני רואה ברווזים, הלב שלי מתמלא. ליטרלי יש כאן ברווזים בכל פינה, וטווסים בכל צעד שאני... מה? רגע, שנייה. אני מדמיינת. חמורים! איזה מתוק! הוא מזכיר לי את איה מפו הדוב. איך קוראים לחמור שהיה בשרק? שכחתי את השם שלו. קיצר דומה לו. מותר להביא להם אוכל. יש להם כאן את האוכל שלהם, זה העלים האלו. אני פוחדת. אמא. אמא, אומייגאד. הבאתי לו. וואו, זה היה מפחיד. יא, עכשיו גם הוא רוצה. מה, אני אביא לכולם? אני פוחדת שהם ינגסו אותי. רוצה? כך. בבקשה, בתאבון. בתאבון, עם השמאלה. יש כאן מלא במבי! איזה יפים! וואו, תראו את הקרניים! יו, והנקודות הלבנות! יש שם במבי ששוטה מאמא שלו! ענבל! הוא עכשיו יונק ממנה! יש גם סרט על במבי, את זוכרת שהיינו קטנות, היינו רואות את הסרט הזה? נכון. יו, איך אהבתי אותו. זה האוכל של הבמבי. הם אוכלים ליטרלי מה שהחמורים אוכלים. בבקשה. אומייגאד, איזה מתוק! הוא החיים שלי. תגידי לו. אתה הכי מתוק מכולם. וואו וואו, הם הולכים מכות, היי היי, להפסיק, שימשון וצחי! וואי, למה הם רבים? בסטי, בסטי. רוצה? אמא, אבל בזהירות. אל תאכל אותי. אמא, לא. אנחנו כל כך הרבה כל הטיול הזה. מאז שהגענו ליוון, אנחנו רק מטיילים ו... היום יום חמישי, וכבר מופיע לי בפלאפון שעשיתי 40,000 צעדים, והשבוע לא נגמר. סיימנו! אני איפה. שתבינו שאת כל זה ירדנו ועלינו, זה מטורף. יא, הנה כל המסלול שהלכנו, רק בממש קטן. יש כאן ספר שכותבים איך היה לנו, אז בוא נכתוב. מיכל, מצוב הייתה פה ונהנתה מאוד. מהחמורים. מהמם. דש לחמור שמוליק. התיישבנו עכשיו במסעדה של הגנים הבוטניים וכל אחד הזמין לימונדה מה שמגניב זה שהקש זאת פסטה פסטה זה נשמע קצת מגיל אבל בוא ננסה כאילו הקשית לא הקש אתן יודעות אומרים קשית לא קש קש זה לפרה, לסוסים, לחיה וקשית זה לבני אדם, נכון? הנה אבא עושה לי כן יאללה בוא ננסה את זה חמוץ, טעים וואי זה טוב וואו, מאוד מעניין לשתות את זה מפסטה ואם אני אלרגית לגלוטן? נכון, אם את אלרגית לגלוטן זה קצת בעיה בגלל זה אומרת אז שיביאו קשית רגילה הזמנתי גם קולה מקומית קוראים לה, אין לי מושג איך להגות את זה זה בשפה היוונית
אין לזה טעם של קולה, יש לזה טעם של ענבים. זה ענבים מוגזים. קולה בטעם? מה זה סטרוברי? תותים? נחמד, לא אהבתי. הזמנו סלט ירקות. הזמנתי לעצמי מנה צמחונית. יש כאן קישור וגם באדומה, ממולא באורז. ויש כאן גבינה לבנה. זה נראה מה זה טוב. בתיאבון גרלז. אני גם אוהבת תפוחי אדמה. תביאו לי מה שאתן לא אוהבות. תביא לי אחד. יש, תודה. זה נראה בריא. כי אבא לא אוהב. יאמי! וואו, אני כבר שבע רצח. יואו, איזה יפה זה מבפנים. אמא, שמאלה, כמעט הפלתי עליי. יאמי. וואי, מעולה. אין, פשוט תמיד צריך להקשיב לי ענבל, תראו איך אני בחרתי טוב. זה עגבניה, זה לא גמבה. זה מרובה? מה זה? זה ריח של רוזמרין. זה רוזמרין נראה לי. למה זה בתוך האוכל? כי זה תבלין. כשאתם באים לבקר באגנים הבוטניים, שזה גם ככה מס. רוטף רימונים, אתה יודע, תשארו לאכול פה. גם המחירים זולים. גם ביחס לישראל זה... יחסית, לא בטירוף. איזה חמודים הם הביאו לנו על חשבון הבית קערת פירות. בוא נעשה כמו בסרטים. אני לא אוהבת אותך. לא, לא. למה? טוב, תעשי לי. מה? אני מתה את הפחים כאלה, את מוח חבוש. אני המלכה של הבית. חבוש, פרי שאוכלים בראש השנה, ובחגי תשרי. אבטיח, הפרי הכי אהוב על אבא, נכון אבא? המלכה מיכל. אבא אוכל את זה כל יום. אחי, המלכה מיכל, תפתחי את זה. את לא אמורה להתייחס כאילו יש לך אבא, את שוכחת. מה הפרי הכי אהוב עליכם? תכתבו לי בתגובות. הפרי הכי אהוב עליי זה תותים. לימון. כאילו היום לא אכלת הפרי בדרך. חוסל. 2 hours later. תראו כמה טיישים. יש להם פעמונים על הצוואר, אז הם עושים כזה רעש כל פעם כשהם הולכים. יואו, הם מנסים לקחת לאנשים את האוכל שלהם. בוא, אני אביא אותך לישראל. בוא, כפרה עליך. בוא, בוא, בוא. הוא בא אליי. אומייגאד. אין לי אוכל, הוא חושב שיש לי אוכל. אז אנחנו הגענו לחוף סייטן לימניה, נראה לי שאני לא אומרת את זה נכון. אומרים שזה חוף מאוד יפה, הוא מאחוריי. איזה זקן יש לו! יש לו גם פוני, אני מתה! 20 minutes later. תקשיבו, הירידה לחוף פשוט מטורפת. זה שם החוף, כמו שאתם רואים. חוף די קטן, הייתי אומרת. יש כל כך הרבה לרדת, וזה מה זה מסוכן. זה יפה, אבל לפי דעתי זה לא שווה את החיים שלכם. תראו, אין במה להחזיק. אני כל שנייה מחליקה כאן, כי אין כאן אפילו משהו להחזיק בו. החוט הזה לא נחשב. אפשר לראות את הטיישים הולכים בסבבה שלהם, לא מפחדים בכלל. אני לא יודעת איך הם עושים את זה, אני הייתי משקשקת. יאללה, בוא נחזור, אני לא רוצה ליפול ולמות. A few moments later. אני הולכת להביא להם פרי. אני לא רוצה שהוא יאכל לי את ה... לא, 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 חכה, חיים שלי. אני לא רוצה שתאכל לי את האצבעות. אז אני אשים לך על הרצפה, טוב? יפה! טעים? יאו, אוהב את הפרי! איזה כיף! אין לי יותר פירות להביא לכם, אני מצטערת. נעלב ממני. סורי. הוא עצוב, הוא עושה לי סצנות. יוחאי, אל תעלב, נו. זה לא אישי. יוחאי, מה? חשבתי שאנחנו חברים אמיתיים. יואו, הוא עושה לי אבי נעלבי. מה, אם אני אביא לך חטיפים זה לא בריא. תראו את הטייש בייבי הקטן הזה. מוקי, הטייש רוצה להיכנס. בוא ניקח אותה לישראל. סתם, אני צוחקת. פרי שווה. אני אביא את זה לטייש שנעלב ממני. הוא יושב בפינה ובוכה. שלא תגיד שלא אכפת לי ממך. כך, תאכל. אופה, אופה. מה? זה פרי אחד הטעימים. אני בעלם, חבר שלך אכל. טוב, אני אביא את זה לטייש הזה, שנראה לי אכלתי אותו מקודם. אני כבר לא זוכרת. יאו, אוכל את זה. יאו, אוהב כל דבר שאני מביאה לו. מה אומרים? וואי, איך הוא מעקם את הראש? תודה. תסתכל למצלמה. תגיד היי לבלוג. בוא סלפי. הם ממש אוהבים אותי. הם כל הזמן צמודים אליי. בעצם לא. הוא עכשיו הלך. יעקב, בא לפה הרבה? לא? חיליק, מה אתה אומר? רוצה ללכת היום למסיבה? ככה כל הטיישים, נעשה ככה מלא מוזיקה, טיילור סוויפט, בלגני, מה אתה אומר? יו, הוא אוהב אותי. רק אימאלה, נראה לי הוא מפנטז לאכול אותי. לא, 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 זה פלאפון, זה לא אוכל. תגיד, חיליק, במי אתה מעוניין? מי הבת שאתה הכי אוהב? אותי? חיליק, אבל אני לא יכולה להיות איתך, אתה יודע, אתה איש, אני בת אדם, זאת אהבה אסורה. אוי, הוא עכשיו מבואס. אין, אתה כל הזמן עושה לי סצנות. בוא, תן לי נשיקה.
לא עונה לי בחזרה. נראה לי הוא יודע רק יוונית. מה שזרובבל אמר עליך פשוט דוחה, ואני בצד שלך, רק שתדע. אוי, מגרד לו. יא, הוא מגרד עם הקרן שלו. הוא נדלק על אימא. הוא תקוע שעה ליד הדלת של האוטו. אהרון, מה אני שמעתי? אתה לא רוצה לרחל איתי? ביי, אני הולכת. זהו, אני עוזבת. אני חוזרת לווילה. מה אתה אומר, אני אפרד מניקיטה בשבילך? לא, אל תעשי את זה. למה לא? אני מרגישה רגשות יותר עזים אליך. כי ניקיטה הוא האחד. אבל כאילו משהו בך פשוט מושך אותי אליך. אתה מבין למה אני מתכוונת? סתם מתאפש לך ותפסיקי להתחרפן. העלבת אותי, אתה יודע? Later. הגענו הביתוש. סתם לא, עדיין לא. אנחנו עכשיו בווילה, קופצות לבריכה. הבאנו מזרן. יו, זה צף. זה לא צף. זה כן. אני כבדה מדי. לא, את צריכה פשוט לשתר. וואי, אני צפה. יו, זה עובד. אומייגאד. תהיינו, סגנת. אומייגאד, זה לוקח אותי לעמוקים! רגע, אני יכולה לשכב את זה. לא משנה. וויני, קריש! זאת הפעם האחרונה שאנחנו נהיה בבריכה הזאת, והגעתי למסקנה שאני רוצה בריכה, אבל לא נראה לי שתהיה לי. למה לא? כזאת? לא, אולי קטנה יותר. זה די גדול. למי שמקום לדבר כזה בבית? כאילו... רק אנשים שקנים כזה ב... כאילו, רוצה לי הפיתוח. כן. פרש מריה. יום אחד שתהיה לי משפחה, ממש בא לי בריכה. אבל עד אז נסתפק במה שיש. בחופשות. בחופשות, ואז ככה זה מיוחד. נראה לי שאם תהיה לי בריכה, אני לא באמת אהיה בבריכה. לא, תחשבי על תחזוקה וזה. נכון, זה עולה גם מלא כסף. אבל תגידו לנו בתגובות אם יש לכם בריכה בבית, ואם כן, אז תזמינו אותי, כן, ואת סיוון. זהו, יאללה, התחיל להיות קר וחשוך, אז בוא נצא. ביי.